כי זה יותר מדי תגובות היית. ולא יודעת. יפה שלי, את לא צריכה פילטר. הבנתי. מי שהבין שיכתוב. יאו, איזה מלכה. אמא אמרה לעזוב את הטיק טוק. מה? what the fuck. אמא אמרה לעזוב את הטיק טוק. מה זה אחרה כזה? נראה לי שסתם. נראה לי זה אמוג'י. כן, זה אמוג'י. לייק 100. מה זה הג'וק הזה? לא, רגע, למה אנחנו חושבות את זה? דפק מה אני רואה? דפק אימא'לה. חתול. אמא אמרה לארוז עוברים ליוטיוב, אבל אמא אמרה ללכת לישון, אז לכי לישון כבר. מה אני רואה? אנחנו קוראים תגובות 8. למה יש אור אדום? סקיבידי 6-7 לייקים. פחדנית בא. מה זה אומר? שמישהו אמר לי? כן, זה באנגלית. תגידו. אוקיי, בת 30 את לא. מאיפה הם הביאו את זה? איך? תביקו את הסרטון. דיבה של ג' אחת. פתחת כמה וזה. אז אימא'לה, אל תאכלי אותי. נדירה, אבל פחות פילטרים. כן, פחות פילטרים. 1050 אני מתה. לגמגם ברור טוב. איזה מגניבה. נדירה. מגניבת התח. לא רוצה את זה, אין פה הייט. עכשיו זה משעמם. יבש לי דקה. רגע, אני יודעת איזה סרטון תעשי. היה את הסרטון עם אל תוותרי אף פעם? תעשי. תותני, רגע. תותני. אותי. הנה אני. הנה ליאור. הנה הלל. הנה ליאל. הנה סירה. הנה מיתר. תראי אותנו. הנה נויוס. הנה דריוס. בגללה אנחנו במקום שאנחנו עכשיו. בגללה. הבנו שאנחנו מפורסמות ואנחנו טובות. יאללה. סליחה סולטן. מושלם.